יקב כפיר נמצא בקריית מלאכי. היקב החדש בנוי על קונספט קצת שונה מאשר יקבים שהייתי קודם ויקבים אחרים עושים. היקב החדש מבוסס על זה שהוא יקב שאמור לשווק את התוצרת שלו בעצמו, כולה, פחות יתעסק במסעדות, יותר בשיווק עצמי, כאשר הוא מוסיף אורגנים כלכליים כמו מוצרים נוספים, מוצרים נלווים, גבינות, שמן זית, בירה, כל מיני דברים אחרים שהוספנו כאן כדי ליצור עוגן כלכלי קצת חזק יותר ויציב, נוכל כיקב לעמוד על הרגליים עד שנעמוד על הרגליים. זה יקב להיות מרכז מבקרים, מרכז תרבות יין. יש כאן 30 ומשהו חביות, 32 חביות, כולן מלאות ביין 2009. יש לנו כאן קברנה פרנק, מרלו, קברנה סוביניון, מלבק, פטי ורדו, פטי צירה וסירה. היינות האלה עדיין לא עברו תהליך בלנד. בקרוב ולאחר החגים אנחנו נעשה תהליך של טעימה והכוונה לבלנד. היין הזה יוצר ביקב אסיף, כי היקב שם היה סגור במשך שנה שעברה לבין ייצור. אני מציג פה היום את המראה החדש של התווית שלנו, תווית קלאסית, נקייה, שנותנת מראה יותר אלגנטי ליין, לבקבוק. התוויות עצבה הבת של אליאת, כאשר שמות היינות הם שמות סדרת הפנתרים, כאשר הזנים מודגשים בחזית. כאן יש לנו יינות של יקבים אחרים, בדגש על יינות כשרים. אנחנו נמצאים בחיים בקריית מלאכי, שזו אוכלוסייה שמחפשת יינות כשרים, ולכן הגענו פה ייצוג של מספר יקבים, שזה עדיין לא הסוף, אבל לאט לאט אנחנו צוברים פה יקבים, כמו שיש לנו פה את יקב טורה, יקב לוריה, יקב אלכסנדר, יקב שילו, יקב אגור. וכשנכנס לקוח ומבקש יין כשר, יקבל מענה מיידי, למרות שאני עושה יין לא כשר. כן, זה רק לטעימה.